דימונה, ערב טוב, קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח, הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, אני הכנתי שיעור שיכול להיות שמדבר לחלק ממכם, יכול להיות שלרובכם, אני מאמין שלחלק לא מעט ממכם השיעור הזה ידבר. אבל אני מתיר לעצמי להגיד שיש פה אנשים שהם בגדר חברים שלי. יש אנשים שאוהבים להגיד תלמידים שלי. אני עוד לא הגעתי לרמה שאני יכול להגיד על מישהו תלמיד שלי. אני יכול להגיד חבר שלי. ויש לי פה הרבה אנשים שאני מרגיש אותם כחברים שלי. והגמרא אומרת, המשנה אומרת, מהי דרכם של תלמידי חכמים או של יודעי דבר אשר רוצים לדעת יותר, שנאמר מרבה דעת. איך אתה מגיע למצב שאתה יותר מחכים, יותר חכם, יותר יודע, יותר מבין, יותר משכיל, ואתה יכול להיות ילד בחור בן 18 שיכול לתת עצות לאחרים. אומרת הגמרא, ניסיון חיים. כמה ניסיון אדם צבר בחיים. ואני רוצה להגיד לכם משהו, שניסיון חיים זו חוכמת חיים. וחוכמת חיים זה דבר שכל אחד צריך בחיים. כי בחיים לא משנה מה יש לך. אם לא תהיה לך חוכמה, גם מה שיש לך, אתה תאבד ממך. אז החכם, אומרת הגמרא, פניו מאירות. חוכמת אדם תאיר פניו. אני רוצה להגיד לכם משהו. יש פה אנשים כמו צור, רוני, שאני מרבה לדבר איתם בטלפון ככה בשיחות יותר, ושיחות של חברות. ואני רוצה להגיד לכם משהו לגבי משהו שלמדתי היום משיחה שהייתה לי עם קובי בן דוד, שהוא איש יקר נפש שלי. הייתה לנו שאלה אחת פשוטה. הרי רוב האנשים בעולם לא פוגעים באנשים רעים. הם פוגעים באנשים טובים. רוב העולם הנפגעים הם אנשים טובים. באמת שאלתי את עצמי שאלה, למה תמיד פוגעים בטובים ולא ברעים? אז קיבלתי היום תשובה פשוטה. כי ברעים שאתה פוגע, אתה יודע שתיפגע. כשאתה פוגע באדם חזק, אתה יודע שהוא יחזיר לך, הוא לא ישר חייב לך. אז אתה נמנע מלפגוע בו. אז במי פוגעים? בטובים, בחלשים. כי יודעים שהטוב, החלש, אין לו כוח או רצון או יכולת או רצון להגיב. אז מה קל לעולם? לפגוע באדם החלש, באדם הטוב. כי מרוב שהוא טוב, קל לפגוע בו. מרוב שהוא חלש, לא מפחדים לפגוע בו. לכן בחיים, אני מאחל לכם, אף פעם אל תיראו חלשים, אבל תישארו אנשים טובים. וגם אם פגעו בכם, אל תפגעו באחרים. כי טבע העולם מפחדים לפגוע ברע. כי יודעים שאם יפגעו בו, הוא יעשה להם רע בחזרה. אז הם מפחדים מזה. אבל תאמינו לי, מי שפוגע, בסוף נפגע. אני אומר את זה, ואני שמעתי את זה, ואני אומר את זה, ואני חוזר ואומר. לצערי, אנשים בעולם שאתה מחבק אותם, שאתה פשוט איתם, שאתה מלטף אותם, שאתה מחייך איתם, הם רואים בזה חולשה שאתה כבר שלהם, זהו, אפשר לזלזל בך. החיים לימדו אותי שההפך, זה שמחבק אותך ופשוט איתך וחבר איתך, שמור עליו קרוב. כי אלה שמנסים להרשים אותך, או להיות מעליך, או מתרחקים ממך, תרחיק אותם מעצמך. כי מי שחושב שהוא משהו שהוא יותר טוב ממך, שלא יהיה איתך. כי הם מהם בסוף בסוף תיפגע. כי הם דורכים עליך, הם מתנסים עליך. לצערי העולם הזה אוהב את מה שקשה להשגה. את מה שקל להשגה הוא מזלזל בו. למה? כי אם הוא לא השיג אותו, הוא יודע קשה. הוא נלחם להשגה. הוא רוצה להשיג אותו בכל מחיר. שהוא משיג, הוא בועט ומזלזל בו. שלא נהיה מאלה שהשגנו וזלזלנו את מה שהשגנו. למה אני אומר את זה? אני היום בחרתי בשיעור שיש בשיעור הזה הרבה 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 מוסר. כל פעם שאני בא לדימונה, אני יודע שתרתי משמע, הקור פה חם מאוד. הקור האטומי. איך אני מוציא מפה שיעור שהוא ממש קור? ממש אטומי. ואני חושב על משהו שנוגע לכולנו. אז בשיעור הזה אני אתמקד על כמה וכמה נושאים, לא רק אחד. אבל אני רוצה לקרוא לכם גמרא. ואני הכנתי אותה ככה, את הגמרא הזו. וכשאני הכנתי את הגמרא הזו, אז אני גם היה לי שאלות. שאלתי גם אני את השאלות האלה, כאילו לא סתם התורה כותבת לנו נאה או יפה. צור,
אם בתורה כתוב נאה ולא יפה, יש סיבה למה כתוב נאה ולא יפה. ואם התורה כותבת לך, לכל מילה בתורה יש משמעות, זה לא סתם כתוב. הקדוש ברוך הוא יודע למה הוא מתכוון, רק אנחנו צריכים ללמוד. אז נלמד את זה ככה ביחד. הגמרא בברכות כותבת. הגמרא אומרת, שלושה משיבים דעתו של האדם. כן, קול, מרב, ריח, כן, זה לא שיעור שלנו. מה שאני כאן רוצה להתמקד בו, מה שאמרתי, זה על השלושה שמרחיבים דעתו של האדם, והם דירה נאה, ואישה נאה, וכלים נאים. אז קודם כל, שימו לב, כתוב אישה נאה, לא נשים נאות. כתוב דירה נאה ולא דירות נאות, אבל על כלים, למה לא כתוב כלי נאה? על כלים כתוב רבים, כלים נאים. תכף נעמוד על זה. אבל אני שואל אתכם שאלה, תענו לי. מה זה דירה נאה? בן פורת יוסף, אדם זכה שיש לו בית יפה. הוא שמח בו, הוא יפה לו, הרצפה יפה לו. הביא מהצוות, הביא, אני יודע מה, שילם על האדריכל. ובאמת כל מי שנכנס מתפעל, הוא אומר, וואו, זה יפה. הוא יש לו דירה נאה. הוא כיף להיות בדירה שלו. הוא, אתה נמצא בדירה שלו ואתה אומר, וואלה, הכל מדויק, הכל מדוקדק. איזו חשיבה, איזה עיצוב, איך המנורות במקום, איך הגבס, ניתוקים. רבותיי, האם בית יפה, זו דירה נאה? רוני, האם בית יפה, זו דירה נאה? אני שאלתי שאלה בשבת, בחור שגר בקומה רביעית בלי מעלית. אתה נכנס אליו הביתה, הבית כמו רכבת, צער ארוך, אבל עם כל הצער וארוך הוא בסך הכל 72 מטר. שני חדרי שינה, מטבח קטן, סלון קטן, ופינת אוכל בין לבין. מקלחת שירותים קטנה, נגמר, זה הבית. אני שאלתי את אשתו שישבה לי שמאלי, האם הדירה שלך נחשבת דירה נאה? היא אמרה לי, מאוד. הדירה שלי נאה בעיניי, לא מחליפה את זה בשום בית. אם אני הייתי מעלה לשם אדם שאני מכיר, אישה שאני מכיר, והייתי מעלה אותה לשם, אני אומר לכם, אני מכיר אותה, היא לא הייתה עולה, היא לא הייתה מגיעה, היא לא הייתה נכנסת לבלוק בכלל. כי עצם שהיא הייתה רואה בלוק ארוך ישן, זה יש לה כבר רמה בתוך הלב. היא אומרת לך, איך, אני לפה לא נכנסת. פה אני לא אגור. אין מצב. זאת אומרת, לא דירה נאה בעיניה. ואני שואל אתכם שאלה, מתפלפל איתכם. האם הגמרא שכותבת בברכות, דירה נאה, מתכוונת לעיצוב הבית? לנעימות בבית שיש בדירה? שהקירות לבנים ולא מלוכלכים? והכל, והשתבח שמך לעד? האם זו דירה נאה? טוב, בוא נפלפל שדירה זה משהו אחר מלבד בית. דירה, מקום שאתה דר בו. במקום שאתה ישן בו, חי בו, שזה יהיה וילה, קוטג', בית פרטי, מלונה. האם דירה נאה זה הצורת דירה, בניין, כן או לא? לא? מה אומרים? דירה מרחיבה דעתו של אדם. עכשיו למדנו את זה, שלושה דברים מרחיבים דעתו של האדם. רוצה לעמוד מה זה מרחיבים דעתו של האדם? שיש לו דעת רחבה. זאת אומרת, רוני, שהוא נמצא באותו מקום או עם אותו אדם, ואין לו לחץ, אין לו פחד, אין לו בלבול, אין לו תסכול, אין לו עצבות. יש לו הרחבת הדעת, דעת רחבה. הוא יושב איתך, והוא על מי מנוחות ינעלני. יש לו נחת לחשוב, הלב שלו לא דופק בבומים, המוח שלו אין לו כאבי ראש, הוא לא בלחץ או עצבני או מתוח, יש לו דעת רחבה. אתה מדבר איתו, הוא נח. אתה שואל אותו שאלות, הוא עונה לך במתינות ובנחת. יש לו דעת. לקנה באחד כזה. אבל התורה אומרת, כדי לקנה באחד דבר בדבר כזה, כדי להגיע לדבר כזה, להגיע להרחבת הדעת, אתה חייב שלך שלושה דברים. והם דירה נאה, אישה נאה, כלים נעים.
ואני שואל, אם אני אכנס לבית יפה, האם יהיה לי שם הרחבת הדעת? כן או לא? רוני, מה אתה אומר? יפה מאוד, צור, צור, חיים שלי, אתה אומר את מה, אתה עונה את מה שהמפרשים אומרים פה. נכון. זה בדיוק התשובה של המפרשים. או, יפה, גם צחי צודק. אז היית אומר, דירה יפה, בית יפה, בית מרשים, בית מלאכותי, אני יודע, תשתמש במילים, יש מספיק מילים בתורה הקדושה. למה אתה אומר לי נאה? מה זה נאה? רבותיי, קודם כל נאה זה דבר שהוא עולה. נון א' א', כמה זה בגימטריה? 56. 5, 6. מה בא אחרי 5, 6? 7. 7 זה עולם ומלואו. זה היום השביעי. זה גן עדן. אנחנו מברכים ברכת המזון. שהכל יהיה כמו שבת. גן עדן, עולם הבא. הקדוש ברוך הוא אומר, אני יכול לזכות אותך בעולם הזה, לעולם הבא, בשלושה דברים אתה צריך. דירה, אישה, כלים. רבותיי, הראיה לכך אומרת התורה הקדושה. ומצינו בני אדם אשר דירתם נעה, משובחת, יפה, מרשימה, וכל המתבונן בה מתפעל. הוא מתפלא שמה כדבר הזה עוד לא ראינו. וואו. מכירים את זה שאתה רואה מה שאתה אומר? וואו. רוני, בן פורת יוסף. וואו. אומר, והרי מצינו שכתוב, דירה נאה מרחיבה דעתו של האדם. אך לא מצינו ביטחון לכך. נכון שזה כתוב, אבל לא מצינו ביטחון לכך. שמה ראו עינינו, ראו עינינו. שנכנסנו לאותה דירה, לאותו ארמון נאה ויפה, אך בפנים היו אנשים מכוערים, אשר הייתה התנהגותם מכוערת, ומצינו שלא היה נאה להם במגוריהם בביתם. זאת אומרת, אתה בא לבית שהדירה נאה, והדירה יפה ומפוארת, אבל אתה בוכה בדירה הזו. אתה יושב בבית הזה עם דמעות. אתה יושב בבית הזה ואתה לא בא לך לחיות. והבית יפה. וכל מי שנכנס מתפעל אומר, וואו, איזה עיצוב, איזה שולחן, איזה... תכף שולחן זה כבר כלים. הבית עצמו, וואו, איזה גובה, וואו. מה וואו? בחיית רבק, בעל הבית חונה בחניה אחרי עבודה, לא מכבה את האוטו, שומע אייל גולן, לא רוצה להיכנס. על מה אתה מדבר? הוא נמצא בתוך האוטו, הבית היפה עומד, מחכה לו, יש לו דלת רחבה, והוא לא רוצה להיכנס, כי הוא יודע, אני אכנס לעצבות, לבלבול, לכעס, אבל יש לך דירה נאה. נכון, היא דירה יפה, היא לא דירה נאה. דירה נאה זה שכיף לך בבית, שלא משנה איך הבית שלך נראה טוב לך בבית, אתה מסופק מהבית. אתה יכול לשבת על סלון של 30,000 שקל ולשים את הראש על הכרית ולפקוד כל לילה באותה דירה יפה עם סלון יפה. ואני מכיר כאלה שיושבים על קורסת יחיד של איקאה ב-890 שקל, כולל הובלה והרכבה וגם פירוק, שהוא מחייך על הקורסה הזו. זאת אומרת שמה שקובע זה לא צורת הדירה, אלא ההתנהגות או ההסתפקות שיש לבעלי הדירה, שנאמר, דירה נאה. אני נכנס הביתה ולא אכפת לי איך הקיר נראה, כיף לי בבית. אני נכנס הביתה ולא אכפת לי איך הדלת קצת רקובה. מה אכפת לי שהדלת קצת רקובה ויש עליה קשקושים, והבן אתמול עם הטוש עשה שם איזה פנס או איזה חור עם איזה פטיש שאבא שכח על המדרגות. אבל כיף לי בבית. אני נכנס הביתה והבית הזה עושה לי נחת. אני רק יושב על הקורסה שלי ויש לי נחת, אין לי לחץ, אין לי עצבים. כיף לי, יש לי שתי חלונות, לא 750 חלונות.
יש לי שם, יש לי שני חלונות. אני פותח את החלון, יש לי אוויר, אני נהנה. אומרת הגמרא, זו דיר ענה. מה זו דיר ענה? לא שהיא יפה. שבפנים יפה לך. לא שמרשימה וכולם אומרים וואו, אלא שאתה נכנס ווואו לך. זו אומרת הגמרא, דיר ענה. היא מרחיבה דעתו של האדם. במי זה תלוי? באנשים שיש בבית. אתה יכול להיכנס לבית ישן, רצפה ישנה. אתה לא יודע אם זה לכלוך או הרצפה. ואתה יושב על שולחן, הכל כזה רעוע. אתה לא יודע השולחן הזה יעמוד עד סוף הארוחה או ייפול באמצע הארוחה. וכל רגע שאתה יושב בשולחן ואוכל ומדבר עם מי שמולך, פשוט גם אם קצת מלוח, יש לך דבש בפה. למה? אתה נמצא בדירה נאה. כיף לך להיות שם. אתה מחכה לבוא הביתה, יש לך חיוך. יש לך שם מישהו שמעלה לך חיוך. אתה בא לשם, אתה יודע, זה ביתי, זה מבצרי, זה המקום שאני מרגיש שהוא שומר עליי. אתה יוצא מהדירה הזאת, אתה חכה, מתי אני כבר אחזור הביתה? אומרת הגמרא, מי הוא המאושר? מי שמנשק מזוזה בצאתו, הוא מחכה לנשקה בכניסתו. הוא חכה, מתי אני נשק אותה שאני אבוא הביתה? זו דירה נאה. מה זו אישה נאה? לא יודע מה השמות שלהם, אבל מה זו אישה נאה? אותו דבר. אתה יכול להוכיח לי את זה רגע? יש פה מישהו שלא היה רוצה אישה יפה? כולם רוצים אישה יפה. יפה מאוד. זאת אומרת, לא בטוח שאישה יפה זה אישה שנעים איתה, נכון? אז מה זו אישה נאה? למה התורה כותבת על אישה נאה? אומרת התורה, שדיבורה יהיה נאה, שמידותיה יהיו נאים, שמעשיה יהיו נאים. אומר, גם אם היא לא כל כך יפה, מעשיה מייפים אותה. שלא נאמר סתכל על פניה, אלא על פנימיותה. שאותיות פנים זה אותיות פנים. שיש כאלה שטועים, מסתכלים על הפנים שלה, במקום להסתכל על הפנים שלה. הוא בא מחיי, איזה אף רבנו סולד. אתה מתחתן עם מייקל ג'קסון? אף סולד? מה אף סולד? בא מחיי, רבנו, אתה לא יודע, בין איזה עיניים כחולות. כפרה עליך, גם הים בצבע כחול, וגם הבריכה של צבי וצחי בצבע כחול. עיניים כחולות לא עושות את האישה נאה. אולי היא יפה בטיקטוק עם כל מיני ספוילרים וכל מיני, איך זה נקרא שם? איך זה נקרא? פילטרים, סליחה, ספוילרים, אני יודע. איך זה השתבח שם הולד? מישהו אמר לי, רבנו, השם אדיר, הייתה לי תמונה שלה, הייתי בטוח, זכיתי למיס אוניברס. פגשתי אותה, אמרתי, איזה מפגר, למה ביקשתי תמונה רק של ראש? הוא אומר, היא שמה לי איזה תמונה, באיזה זווית. הוא אומר, רבנו, פגשתי בן אדם אחר לגמרי. שאלתי אותה, מה, את אחותה? אמרה לי, לא, אני זוהי. אמרתי לה, איפה כל? לא אמרתי, זה בתמונה, זה בנו, איך זה נקרא שם. מה, הוא חשב לך לפגוש את נערת חלומותיו. אומרת הגמרא, אל תטעו. מי שרוצה חיים יפים זה לא אישה יפה. זה אישה שהמעשים שלה יפים. אישה שמדברת אליך בכבוד. אישה שאתה באה הביתה, היא אומרת, מה החיים שלי, הגעת? כפרה עליך, מה, אתה רעב, נכון? מה, אתה קצת מלוכלך? בטח התלכלך, אתה עבדת בשבילי. יש כאלה, אתה בא הביתה, אתה מלוכלך, ככה באים לאישה, מלוכלך, וואו. מה, אתה גם דופק בתא מהיר אותי, גזל שינה, אתה בא הביתה, שבועיים עובד חמור, קח אותי קצת, לא לקחת אותי, למה לא תיקח אותי? מה, הוא לקח אותה? הנה, הוא לוקח אותה, אתה לא לקחת אותי, מה, לא תיקח, השם ייקח אותך. גמרת אותי, מה, ייקח, השם ייקח. שבועיים אני עובד, רק בשבילך, שלילדים לא יחסר, שיהיה הכל טוב, שלא יחסר כלום, בשביל מי אני מזיע? אותו חולצה יש לי כבר השנה, לא מחליף, לא מעניין אותי, רק שיהיה לך. אז שבועיים לא הוצאתי אותך, באמא שלך. אתה נכנס הביתה, בא לך לצאת, שנכנס, אתה אומר את הגמרא, למה?
כי לא היה לך נאה בבית. כי מה לא הייתה לך? אמרנו, דירה נאה, אישה נאה. אם בבית האישה לא נאה לך, גם הדירה לא תהיה נאה לך. לכן מתחילה הגמרא מדירה נאה, עוברת לאישה נאה. גבר שרוצה שיהיו לו חיים, שיבדוק, זאת שמולי, מכילה אותי, מבינה אותי. גם את, לגבי הגבר, בהפוך. הוא מבין אותך, הוא מכיל אותך. הוא עושה לך טוב. את יוצאת לאיזה טיול, רוני. היום גבר נותן אשתו לצאת לאיזה עם חברות. כל מהרגע שיצא, הוא נותן לה לצאת, היא הגיעה, עוד לא הגיעה, הוא כבר הורס לה. היא כבר בטיול בא לה למות, חבל שהיא יצאה. שהיא חוזרת, היא מצטערת על היום שהיא יצאה החוצה. אישה ואז כלים. או, או, תכף, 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 צריך לעמוד על זה, תכף. לכן אומרת הגמרא, אישה נאה, מה זו אישה נאה? שמעשה הנעים, שהמעשים שלה יפים. מה זה שווה שהיא יפה? מה זה שווה, רוני, תגיד לי. מה זה שווה שהיא יפה? אבל הפנימיות שלה מכוערת. ראיתם פעם שני יפים נפגשים עם חיור בפנים? מכות רצח אחרי 4 דקות. אחרי 4 דקות הוא שורט לה, חותך לה את הפנים. אבל קחו שני אנשים לא יפים. אבל פנימיות יפה, עד 120 הם חיים. והם יפים אחד לשני. למה? כי החיצוניות לא קובעת. הפנימיות קובעת. לכן לא שופטים אף פעם בן אדם על פי מה ששומעים בחוץ. אתה רוצה לשפוט אדם, לך תשאל את הילדים שלו בבית מי הוא. לך תשאל מי הוא. כי הבפנים קובע, לא בחוץ. לא חכם להיות בחוץ נחמד ובבית אתה מפלצת. חכם להיות בבית מלאך. אחר כך בחוץ, איך כתוב, אני אהיה ביתך קודמים. הוא מרחם על כולם בחוץ. מתי פעם אחרונה ריחמת על אשתך בבית? היא נחמדה לכולם בחוץ. נכנסת הביתה, שתוק. שתום את הפה. שתוק. איפה החיוכים? חיוכים לא לך. יפה. שתוק. לא סובלת אותך, שונאת אותך, לא סובלת אותך, נמאסת. כן, פתחי. היי, שלום. שם ייקח אותך, חזרה לחייך. זה צריך להביא אורחים שהיא תחייך. זה צריך להכיר, להגיד לשכנים שטלפון, אח שלי, תקתק בדלת. למה? שאשתי תחייך. יש כאן, אני מכיר בחור, היה קורא לחבר שיבוא לאכול אצלו כדי שאשתו תקיש לו. אתה לא אתה מדבר. היה אומר לי, לא מגישה ליד שלא באים אנשים. הייתי קורא להם לבוא שתגיש לשנינו. הוא אומר, אני הייתי יודע, אם אני רוצה לאכול, אני צריך להכין שניים. אותי ואת החבר שלי. איזה השתבח שמחלד. זה אומר, אתה אפילו גם אותך, זה מצחיק, הקושקושון שלי. זה אומר את התורה. דירנה, אישנה. כלים נעים. או, למה כלים נעים? קודם כל, מה זה כלים? מה? איי, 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 רוני, תדאגו שלא יעברו פה דרך המצלמות, בסדר? אתה שמח שזה יצחיק אתכם, נראה לי שמלא פה סובלים מהדברים האלה בבית. בסדר. צריך פה כיתה טיפולית בין פה רדימונה, צריכים לעשות איזה כיתת שילוב לכל הסובלים למיניהם, שמתחברים ו... חבר'ה, מה זה כלים נעים? הלאה, עברנו לרבים. מה הם כלים נעים? אותו דבר? לא, דווקא אני אחדש לך שבכלים נעים זה קצת שונה מהיחיד שדיברנו, אישה נאה. דיברנו על דירה נאה, אישה נאה. דרך אגב, למה כתוב אישה נאה ודירה נאה? כי אדם לא יכול להיות, גם יש לו 100 בתים, לא יכול להיות ב100 בתים בו זמנית, רק בבית אחד. אישה נאה גם לא יכול להיות בבו זמנית עם כמה נשים, אלא עם אישה אחת. אבל כלים נעים, מה הם? רמזתי לכם רמז. דירה נאה, אישה נאה, כלים נעים. מה זה כלים נעים? האם כלים נעים זה השולחן הזה היפה מלבוביץ' או מלזרובסקי? או כלים נעים זה
המסך 85 אינץ' 6K 3D, זה כלי נאה, או כלים נאים זה הפיאט, שאיך זה, לא, האוטו שלהם, מה זה, המחזיק מפתחות הזה, איך זה נקרא? יש להם אוטו לבחורות האלה ש... כמו מחזיק מפתחות, כמו בובה, נו. 500, כן. זה לא אוטו, זה אני... כן. מה זה כלים נעים? האם כלים נעים זה הנהליים? הבגדים? המותגים? המשקף של סנדי, איך קוראים לה? בר רפאלי, אתה כפר עליך, אתה בקי, אתה. אתה בקי בכלים נעים, בכל נעים כפר. נתן, אתה יודע איפה לשבת כפר עליך, נתן. הלאה, רוני, תאמין לי, דימון, אני אומר לך, זה השתבר שאמור לאט. הלאה, מה זה כלים נעים? הלאה, יש פה חיילים, חיילות, מה זה כלים נעים? האם כלים נעים זה הכלי שבו אתם יורים במחבל? בן פורת יוסף. מה זה כלי נעה? תן לי דוגמה, צחי. צלחות? צלחות. מה, כלים של סולטם יעני? זה כלים נעים. מה, מחבת של פנקק עם פרצוף של מיקי מאו? זה כלים נעים. רבותיי, מה זה כלים נעים? תכף. כלים של אוכל. מה את אומרת? צדיקה, זו התשובה. אשרייך. לא שמעתם אותה? טוב, נשים, אתם אף פעם לא שומעות, שתהיו בריאות. אבל כלים נעים. הכוונה זה שיש לי כלים לבנות את הבית שלי. ואיזה כלי הוא גדול מכלי מחזיק ברכה? אלא מצאתי כלי מחזיק ברכה לישראל, אלא השלום. אם יש לך בבית אישה עם כלים נעים, אם יש לך בעל בבית עם כלים נעים, יהיה לך דירה, יהיה לך חיים, זוגיות וילדים ואושר והכל נעה. למה? אם יש בעולם מישהו שיודע לשתוק, יודע לוותר, יודע לעצור, זה נקרא כלים נעים. אתה מתווכח עם אשתך. לא משנה מי צודק. אתה אומר, תקשיבי, עצרי. לא עוצרת. אמרתי לך, תעצרי. לא עוצרת. הדעת, זה ימשיך. שימשיך, זה ייגמר. זה ייגמר לא טוב. אומרת הגמרא, אבל אם יש שם אחד... שמוכן להתכופף, מוכן ללכת אחורה, מוכן לוותר, זה כלים נעים. לכן גבר 3 פעמים ביום עומד 18. אישה פעם בחודש מתכופפת במקווה. ללמדך שאם היא מתכופפת, יעני מורידה מעצמה, אי אפשר להיות במקווה טהורה שלא התכופפת. את חייבת להתכופף עד הסוף להיות טהורה. תעמדי במקום, את לא טהורה, נזמת במים, נזמת במים. צריך להתכופף להיות אור. וגבר לא יכול לסיים תפילת 18, לא יכול להשתחרר עד שהוא לא מסתכל אחורה והולך צעדים אחורה ומתכופף. אם יש בבית זוג שלא מתכופף, זה זוג שיקופף אחד את השני והם יגמרו. אבל אם יש בבית זוג עם כלים, עם עבודת המידות, שמוכנים להשתמש בכלי למען השלום, אני שותקת, אני יודע מתי לפתוח את הפה ולספר לו ולהגיד לו ואולי להעיר לו שהוא יהיה במצב רוח נכון. אתם תשמרו על בית, על דירנה, על אישנה, כי יש לכם כלים נעים. כי בחיים, אישה לא צריכה כלי אחד. היא צריכה כמה כלים. למה? כי אישה היא אחת. הבית הוא אחד. אבל העיניים שלה, המחשבה שלה, הלשון שלה, הלב שלה, זה כלים. תמיד תזכרי שהוא בסך הכל בחור טוב. תמיד תשתקי, תזכרי, גבר אוהב כבוד. בחיים זה ככה. גבר אוהב כבוד, אישה אוהבת מחמאות. אישה רוצה לשמוע שהיא הכי יפה. אתה יושב לראות את הסרט בסינמה סיטי? היא בת 75. רצה בחורה צעירה ואומרת לו, נכון שאני יותר יפה ממנה? אם לא תגיד לה כן, 400 צביטות של יתוש תוכל. למה? היא רוצה לשמוע בגיל 85. 4 שערות בפוני, 2 שיניים קדמיות כמו שפן, שאני יפה. זו אישה. אישה נולדה למחמאות. עשתה לך עוגה? כפר עלייך איזה עוגה, בן פורת יוסף. גם אפילו העוגה, אפילו העוגה לא תאימה, אתה יודע, אתה רע על עכברים. התגדל והתקדש מרבה עוד יומיים על העוגה הזאת. אישה רוצה לשמוע כפר עלייך איזה ידיים. אישה רוצה עכשיו להתלבשה, הולכת לאיזה אירוע. עוברת לידך 100 פעם.
טוב, מה קרה? מה, עובר בשב? מה יש לך? כלום. הולכת, חוזרת. נו מה? מה נו מה? צי. צי, זה מה שלך להגיד? אתה לא מבאש? מה עשיתי לך? מה, לא רואים? מה, כשאמנת? אמא שלך שמנה. טוב, צי, צי, יאללה. צי, לא יוצאת. אין בעיה, כנסי, הבטטה. כנסי, מה את רוצה? הבטטה? הבנתי אותך, סבבה. בוכה, בא לה למות. למה אתה השם? אתה יודע מה היא חיפשה? דבר אחד. יאי, איך זה מתאים לך. גם אם לא מתאים לה, מה אכפת לך? אמרתי, מכל הבנות שם, אני בטוח שעליך כולם יסתכלו. תודה חיים, זהו שירים. כמה אתה נראה לי? אישה צריכה את זה. אישה צריכה מחמאות, לא יעזור, רוני. איך גבר קונה אישה? מחמאות. אישה איך קונה גבר? כבוד. מה את אומרת? אני לא יודעת, בעלי המילה האחרונה פה. לא יודעת. הוא מה אומר קדוש? אתה יודע מה קורה לו? מה זה נפוח? אפילו התפנצ'ר. לא השאירו לו קבע, הוא מתנפח. איך רוני אמר לי? רבנו, מאז שרזיתי, מאז שיש לי קיצור, מאז שעשית מעקפים ויש לי קבע קטנה, כולם מזמינים אותי למסעדה. הוא אומר, עד היום שעת, כולם הזמנתי. מאז שיש לי קיצור ולא בא לי לאכול, כולם בוא לאכול, יאללה. יש דבר שם עולם. רוני, דימונה לא פריירים. יש דבר... לכן יש לדעת, צור, הגמרא לא סתם כותבת שנשתעמם ונעבור עליה, נחליק עליה. היא לא סתם כותבת חדירה נאה, אישה נאה, כלים נאים. מה זה כלים נאים? אישה עם מידות. אישה שיש לה כלים, הולכת, אוספת כלים. לא כלי מלחמה. לא, אני אראה לך. אני אראה לך. באמא לפעמים יש נשים, יושבות מולי במשרד. אני מרגיש שיושב מולי פלוני ואחות של אל פצ'ינו. יושבת מולי בחורה, אשכרה, פני צלקת. אומר לה, תגידי לי, מאיפה באת? לא, הוא שלם על זה. מה, באמא שלך מעניית לי, גובה דמי חסות. לא, אני אביא אותו בך, אני אביא אותו ארבע... מי תביא אותו? מה אתה? מה, את רוצה גט? הוא לא מאיים עליי. את עוד שנתיים תפקי לי. הבחורה האחרונה ששמעתי אותה אומרת, יש דלת, תצא. עד היום חכה שהוא ייכנס בחזרה. זה לא כלים נעים. זה לא יישאר לך דירה נעה. זה עתירה תימחר דרך עורך דין. את לא תשארי אישה נעה, מסיבה אחת. כי אישה נעה זה מידות נעות. אישה נעה זה התנהגות יפה. בבית ספר שמקבלים תעודות, מה כתוב להם? התנהגות נאותה. נכון? איך כתוב להם ב... לא בציונים של המקצועות, בהתנהגות, מה כתוב להם? התנהגות נאותה. כמה בהתנהגות נאותה? הילד הכי יפה בבית ספר זה לא מלך הכיתה או מי שגאון במתמטיקה. הילד הכי יפה בכיתה זה מי שיש לו 10 בהתנהגות נאותה. זה אחד שעוזר ואוהב וטוב לכולם. אחד כזה, הלוואי שיהיה הבן שלך. כי אומרת התורה, שלושה דברים מרחיבים את דעתו של האדם. דירה נאה, אישה נאה, כלים נאים. רבותיי, אני לא הרבה רוצה בשיעור הזה. אבל היה חשוב לי, דווקא אני רואה פה הרבה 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 נערות, חיילות, חיילים, בחורים צעירים, מתוקים. יש פה כאלה כבר שעברו חצי מהחיים, יש כאלה שכבר עברו שליש מהחיים, יש כאלה פה שהם עדיין בתחילת החיים שלהם. תשאלו את המבוגרים, מה עדיף? יפה או נאה? יפה או נאה? תשאלו אותם מה עדיף? דירה קטנה פשוטה עם חיוך על הפנים, או ארמון ואת מרגישה כלבה של מישהו אחר שעומד מולך ומשפיל אותך בלי הפסקה בחיים? תשאלו אותם, עם איזה גבר הייתם רוצות להתחתן? עם גבר שבא לשיעורי תורה ולומד על מעלת השלום, על מעלת האחדות, על זוגיות בריאה, על כבוד האישה, על מעלת הוותרנות. או גבר שהכל יודע והכל מבין, ואם תיתי איתו, הוא יפרק אותך. הוא ירים עלייך ידיים. הוא ילך להמר. הוא ישתה.
הוא יעשן, יעשה סמים. לצערי זה מה שהולך היום בחוץ. אנשים לא יודעים להתמודד עם החיים. הם מיד נופלים. סמים, הימורים, אלכוהול, זנות. הלוואי שאת השיעור הזה היו מלמדים את כל הילדים שלנו. שאתם יוצאים לדרך החיים, אתם רוצים הרחבת הדעת, רוצה לחיות עם יישוב דעת, רוצה לקום בבוקר ואת אומרת, אבא, חבל שישנתי 6 שעות. 4 היו מספיקים לי. כי השעתיים האלה הם שעתיים יפים שלא ניצלתי. יש לי את הבעל הכי מתוק בעולם. ויש לי את הבית שהכי כיף לשתות בו קפה על הבוקר ככה, יותר מכל קפה בעולם. כי יש לי בעל שכיף לדבר איתו. יש לי אישה שכיף לדבר איתה. יש לי זוג 23 שנה נשואים. הם בחיים לא סיימו קפה בלי ריב. אין כלים. יש אישה יפה. לא נאה לו. יש לו בית עם בריכה. ג'יקוזי. הקרניזם שלו בבית ב-380,000 שקל. של דקוליין. ולא כיף לו. הוא בוכה בבית. הוא עובד עד שעה 9:30 בערב. והוא אומר לי, הרב, אני רק מחכה לראות שהיא נרדמה. לא בא לי לחזור. כשאדם בוחר אישה לחיים, אל תבחר לפי נדלקתי, וואו, איזה פצצה. עזוב את הפצצה, כי אחרי הפצצה שתביא אותה, היא תביא לך הרבה פצצות. תביא משהו שיעשה לך שמח בחיים. מה עושה שמח בחיים? דירה נאה. תסתפק במה שיש לך. אל תהיה מעיניים גדולות. יש לי זוג בראשון לציון. חיו בדירה יפה, נאה. קומה שמינית. מרפסת לים. כל החברים שלהם קנו וילות בנחלת יהודה. או לא יודע איפה. גם הם קנו. עברו לדירה, עברו לווילה. רוני, מאז שהם עברו לווילה, אין להם יום אחד של נחת. יום אחד של שקט. הוא משתגע לשלם את החובות, והיא פתאום, הכל התהפך להם. למה? דירה נאה זה לא גודל, זה לא צבע, זה לא מפרט. דירה נאה זה הסתפקות. מה שיש לי, יפה לי. כי יש לי פה אנשים טובים איתי. כי יש להם כלים להתמודד מולי. כי אנחנו מכילים, מבינים אחד את השני. לכן דימונה, כמה חשוב בדור הזה להתחזק באמונה, להתחזק במידת ההסתפקות, להתחזק בזה שלחזק את הלב שלנו, לחזק את עצמנו בזה שלא להיות תאוותן, כי אנשים מתאווה פירקו את הבית. אנשים מחוסר הסתפקות איבדו את האישה הכי טובה שהייתה להם בחיים. מחוסר הסתפקות ועיניים גדולות ורצון לטרוף הכל, איבדה את הבעל הכי טוב. אם אנשים בחיים לא היו מסופקים, ספק אם הם יגמרו טוב את החיים. כי המילה סיפוק זה מלשון ספק, מלשון ספק, מלשון מסתפק, מלשון מספיק. תסתפק במה שיש. אני מכיר אנשים שמרוב שלא הסתפקו, הלכו קנו מיטה, כי חבר קנה מיטה, אז גם הוא התחייב למיטה, והמיטה עלתה 20,000. אבל היה לך כיף במיטה של 3,000. ישנת טוב. לכו תראו אותו היום. כל לילה הוא מתגלגל לך לשלם על המיטה החדשה. הוא לא ישן, למרות שהיא נוחה. מה זה שווה? חבר נסע לאיזה טיול. הוא לא רגוע. למה הוא נסע ואני לא? הוא הלך טייל ואני בבית יושב. עד שהוא לא ייסע, 2 יעברו. 2 הוא יהיה ממורמר. הלכו לו 2 של מר מהחיים. למה? לא מסופק. לא מספיק לו מה שיש לו. כל מה שיש לו אומר אין לי. קראתי להם את זה עכשיו בשיעור. תראו מה חידוש מדהים. אומר ספר משלי על הפסוק. להנחיל לו אהבה יש ואוצרותיהם ממלא. אומר שלמה המלך, דבר אחד אני רוצה לתת לך. אוצרות, אוצרות, מלא אוצרות, רוני. רוצה למלא אותך. רוצה להגיד לך אוהב אותך. ויש תנאי לזה. תגיד יש. תפסיק להגיד אין. אם תגיד אין, מה שיש לא יהיה לך. ומה שאין לך גם לא תקבל. אבל אם תגיד יש, מה שיש יישאר לך. ומה שאין אני אוסיף לך. אבל תתחיל להגיד יש. תפסיק לבכות על מה שאין.
תפסיק לבוא הביתה ולראות מה אין לי. למה את זה לי אין? למה אני לא קיבלתי? תהיה מסופק. כי חוסר סיפוק גומר הכל. את הכי טוב יגמור לך. תסתפק. סיפוק שווה עושר. סיפוק שווה נחת, סיפוק שווה אמונה. סיפוק שווה נצח. אתה מסופק. כל פעם אתה בא ושומע, אין לי, אין לי, אין לי. אומר הקדוש ברוך הוא, תתחיל להגיד ישו, ישו. למה? אדם שיש לו ואומר אין לי, או שאדם שיש לו חצי כוס ומסתכל על הריקה ולא על המלאה, הוא טיפש, הוא שקרן. חכם זה חטא, חף, מם, חצי. כוס מלאה, זה חכם. תסתכל על החצי כוס המלאה. תפסיק לבכות על מה שאין, תחייך על מה שיש. כי ישו היה כזה. שיקר, אמר, זה ככה? אני לא רוצה כלום, אין לי כלום. אני אעשה משהו חדש. קח את המילה יש, יוצ'ין. שקר, מה גימטריה של השש? שש איזה עוד זה וו. יוצ'ין וו יוצא ישו. היה לו הכל, היה טענה. ראה את מה שאין, הפך להיות ישו. אתה יכול להיות פה יהודי ישו. את יכולה אחרי שלום פה לשבת יהודיה מריה הבתולה. שקרנית, אלק בתולה איתה. למה? כי יש לך. תגידי תודה על מה שיש. תצעקי לעולם הבא, יש, יש לי. יש קבוצת כדורגל מביאה גול, איך אתה אומר? יש! זכית באיזה מפעם, יש! הצלחת על מה שזה, יש! למה אתה אומר יש? כי זכית לטוב. תראה כמה טוב יש לך, תגיד יש. תסתכל על מה שיש, אני מכיר אנשים, איבדו את כל מה שהיה להם. כי כל מה שהיה להם לא הספיק להם, אמרו עדיין אין לי. אין לי מספיק. אין. אין. זה מה יש לי? כפוי טובה אתה. אומרת הגמרא, כפויי טובה יש להם את המידה של לחמוד. תמיד לא טוב לו, לא מספיק לו. תמיד הוא רוצה יותר. והחומד, אומרת הגמרא, החומד הרוצה דבר שאינו שלו, מה ששלו מאבד, ומה שאינו שלו לא מקבל לעולם. לכן כפוי טובה חומד מאבד פעמיים, לא פעם אחת. תסתפק. תסתפק. ישבתי עם נשים ואנשים. התחננתי אליהם, יש לכם הכל. מה רע לכם? מה קשה לכם? מה לא מספיק לך? למה אתה כזה? דרך תטפל בעצמך. עכשיו בדרך לכאן שיחת טלפון עם בחור. איך נשמעת האישה? הייתה אישה טובה. הוא אומר לך, לא, אני חולה, אני חולה, אני חולה, אני רוצה לטפל בחולי שלי. אתה צריך לטפל במידה אחת. תסתפק במה שיש לך. תסתפק בה. וואלה, אתה אם לא תהיה מסופק, אתה תחליף אותה באחרת, גם את האחרת תחליף. אין לך סיפוק. יביאו לך 100, אתה תבקש 3, תקבל 3, תרצה 4. לא, 4, אתה... לא תשת, אתה לא מסופק. אלכוהוליסט, מה הבעיה של אלכוהוליסט? אתמול הוא עם כוס אחת היה מסתול, מחר הוא צריך 2, אחר כך 3, אחר כך 100 כוסות לא יספיקו לו. כי הוא מחור, מחור אף הוא לא מסופק. אבל פעם בנגיעות אתה מסופק. עבר אחד יש אצל... יש עבר אצל כל אדם. מרעיבו, שבע, מסביעו, רעב. הפשיטה של זה, הפשט של זה, כך אדם מתחיל לאכול. עוצר, ממשיך לאכול. כל היום אוכל. שעתיים הוא לא יאכל, מה יקרה לו? יהיה רעב. כל היום הוא אוכל? שנייה הוא לא אוכל, הוא רעב. אבל קחו בן אדם שכל היום לא אוכל, פתאום הוא מקבל איזו חתיכה קטנה ואז הוא אוכל אותה. מה נהיה לו? שבע. עבר יש לאדם. מרעיבו, שבע. מסביעו, רעב. ככה זה בכל דבר. כל היום תרדוף אחרי נשים, כל היום תרדוף אחריהם, שנייה אחת לא יהיה לך, אתה תרדוף אחריהם עוד פעם. אבל אם עם אשתך תהיה פעם בקדושה, בתארה, ויהיו לך את השבועיים של הניתוק ממנה, את הגעגוע אליה, בגלל שאין לך, אתה תהיה רעב אליה. כי אדם בחיים רגיל בה וקץ בה. אם יהיה לך מלא דבש רוני, תתקי אותו.
אבל אם תיטע מהדבש פעם בשבוע, אתה תתגעגע אליו. לכן אדם צריך לחנך את עצמו, ללמד את עצמו, לתרגל אימונים, להיות צבע, להיות מסופק. איך? ללמוד תורה, לטעום את התורה. ואז תוכל להגיע למצב שאתה מזכיר בית באיזה מקום, 2,500 שקל. אתה שמח. ויש לך אישה בבית שכן, כן, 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 היא בהתחלה הייתה מקרר של יין, יפה. עם השנים הפכה לסמסונג 4 דלתות, נכון. אבל מרוב שאתה כזה מסופק ואוהב אותה, גם את הסמסונג אתה תאהב. אתה מבין? אתה מבין? למה? כי אתה מסופק, אני מבחינתי רקי. מה שתתכווץ, כמו אקורדיון, חודש ככה, חודש, לא משנה. אני רק אותה אוהב. יש בא לך מדומיין אחד. אני התחתנתי איתה שהייתה 66 קילו רבינו. אתה אומר, מה אתה רוצה? ארבע הריונות. ארבע הריונות, שתעשה ספורט. תראו אותך, אבל הרב, אני יש לי כאבי גב, יש לי פריצת דיסק. הלך לי ה-USB. אבל הוא לא מסופק. הוא מתלונן. הוא לא נהנה ממה שיש לו. ואחד שלא נהנה ממה שיש לו, את מה שרצה לא יקבל. ואת מה שהיה לא יאבד. לכן, רבותיי, לצעירים והצעירות שיושבות ויושבים כאן, אפשר להגיע בחיים לסיפוק מקסימלי. כאלה היו הסבות פה של כולנו. אתם יודעים מה היה להם? בארץ ובחול. בארץ, בחול, לא יודע איפה. מאיפה אתם באתם, אני לא יודע. אבל היה להם תמיד דירה קטנה. קטנה. אני גדלתי באזורים באולגה. בחדר אחד, שלושה אחים היינו. חדר השני, אבא ואמא. סלון קטן, פינת אוכל קטנה, מטבח קטן, 70 מטר. היינו מאושרים. ארבע קומות, עלינו 100 פעם ביום בלי מעלית. היינו מאושרים. היה שמח. קיו שם, דירה נעה, אישה נעה, כלים נעים. והיום רוני, הוא עובר להרמון על דונם וחצי. שלוש קומות עם מרתף, אלוהים יודע למה עשה את זה. כל ילד יש לו חדר סוויטה עם מקלחת שירותים. אבל מתוך השלושה ילדים, אף אחד לא מדבר עם השני. אין ביניהם תקשורת, אין ביניהם חברות, אין ביניהם אהבה. אני את הריח של הרגליים של אח שלי, של הגרביים שלו, אני זוכר. היינו ישנים, פעם היו ישנים 14 בחדר אחד. היו שמים מזרונים על כל המיטה, מקיר לקיר. ישנים, חברים, נהנו, שמחו עליהם כיף. למה? כי זה לא משנה כמה רוחב ואיזה ספה וקורסה ופלזמה עומד לך בחדר. או מיטה של הולנדיה או אירופלקס. על מזרן, 10 סנטים. אתה קם, מצלע שלך נשארת על הרצפה. היו קמים שמחים. כי בחיים יופי, גודל, רוחב, לא קובע. האנשים קובעים. בחיים לא האוכל שיש על השולחן קובע כמה כיף יהיה לך, אלא אלה שיושבים סביבו, שנאמר, דירה נא, אישה נא, כלים נעים. לכן קהל קדוש דימונה, שיעור הזה היה לכולנו, לאלה שעברו חיים ויודעים שזה נכון, לאלה שעוד עוברים את החיים ויודעים מה יותר נכון, או לאלה שמתחילים פה את החיים וביחד למדנו מה נכון. וזה לא וואו, איזה חתיך הוא. כל החתיך הזה בסוף חתכו אתכם לחתיכות. וואו, איזה וואו. ראינו כמה דמעות הוציא הוואו הזה. אני רוצה לשמוע מבחורה שתגיד לי וואו, איזה מידות יש לו. השפילו אותו במסעדה והוא אמר למשפיל, זה לא אתה. אם זה היית אתה, מלא. זה לא אתה. זהו. מה, הוא לא רב איתו? למה, מה, הוא פחדן? לא. הוא אמר לי פלונית, אני לא פחדן. אבל אם אני אריב איתו, איבדתי אמונה בהשם. זה כלים נעים. זה איש נעה. כשאתה בא הביתה,
ואשתך אומרת לך, חיים שלי, אתה מזיע, יש לך ריח מהבית שכי. ניגלת? לא. ממש לא. אני יודעת שהריח הזה בגללי. אתה הזעת בשבילי. זה ישנה. אולי לא איזה עם גוונים בלונדינית, אני יודע מה אתה מתאר שם. אבל הגוונים שיש לה במידות זה הבלונדיני הכי יפה. לכן שאנשים מחנכים את הילדים שלהם, מכוונים את הילדים שלהם, תעשו לי טובה. תחנכו את הילדים. אולי תעשו תיקון לעצמכם בחיים. אולי אחרי השיעור הזה נתקן את העוול של החמישים, אולי קצת פחות שנים האחרונות. כי עשינו עוול גדול עם עצמנו ועם ילדינו. שחינכנו אותם להביא את האישה הכי יפה, ואת הבית הכי יפה, ואת האוטו הכי יפה, ואת השולחן הכי יפה. אבל אשתו גורמת לו לדמעות, ולבית לא בא לו להיכנס ובא לו לבכות, והוא יושב באוטו חנוק ובא לו למות. אז כל מה שיש לו בעצם, אין לו כלום. כי חינכת אותו להשיג תוצאות, במקום להביא מעשים. מעשים זה התנהגות. תוצאות זה מה קנית. אני מכיר אנשים ברכב של גיר רגיל, בלי טמבון קדמי. יושב באוטו עם אשתו מבסוט. אני מכיר גברים ב-BMW 750, 750. חדשה 2023 על הכביש. שניהם באוטו יושבים מתווכחים ובוכים. אז יש כלים נעים. אבל אין להם כלים לחיים. מה זה שווה? אז היא התלבשה עכשיו הכי יפה. אבל בעלה מסתכל על כל היתר. לכולם הוא מחמיא. עם כולם הוא מפלרטט. יפה עלייך, יושב. מה, בול. זה בטח תפרו לך על המידה, אה, קושקושונה. ואשתו בא לו למות. אז היא אומרת לך, אני הייתי בטוחה שבאתי את הגבר הכי טוב, הכי יפה. היה לו גם בית ענק. נכון, היה לו בית ענק. יש לו אוטו גדול. יש לו גם ראש גדול. ויש לו מידות קטנות. איך. מה זה שווה? לכן שמחנכים, צור, אהוב שלי, ילדים, נתן. צריך לחנך אותם לפנימיות. אתה יודע שהבן שלי יום שני, אתם תבואו בעזרת השם. יום שני הבן שלי מתחתן. תודה רבה, אמן על כולם. לפני 10 חודשים הוא בא אליי, ישב איתי במרפסת כפרה עליו. אמר לי, אבא, מה אתה אומר? אמרתי, יש פרטים? אמר לי, כן. אמרתי, לא, התחלנו טוב. אמר לי, אבא, ילדה פשוטה, ילדה טובה, ילדה של בית עם כבוד. עברו חודשים, אמר לי, אבא, כל מה נותן לה דברים קטנים, אומרת לי, זה יותר מדי. היום יש, אמרתי לו, תדאג שזה גם יהיה אחרי, אבל יש כאלה, רוני, פעם אתה צודק, היום יש כאלה שעוד לפני, זה מה שאתה קונה לי? זה מה שאני שווה? האקס שלי היה קונה לי לואי ויטון אורגנל. אז שהאקס שלך קנה לך לואי ויטון, שיביא לך גם את לואי. היום, אתה יודע מה הולך היום בחוץ. היום, אתה יודע, גברים ואנשים נפגשים לדייטים, עושים סמים בדייט הראשון. אחר כך אתה מגלה שזאת יש לאף של זוהר ארגוב, בן פורת יוסף. עושה לך, היא רצה על הפסים זאת, נהייתה חברה של דוס, של דוסה. אתה מתחתן עם אישה נרקומנית מראש. החתונה שלך הפכה להיות קרטל של סמים. השירותים הפכו להיות מרכז מחירות. עם זה אתה מביא ילדים ימשוגע, יצא לך ילד על השן. יצא לך ילד, יצא לך ילד מהבטן עם בנג, ימפגר. מה אתה עושה? לא, רבנו, כתוב דירה נאה, קניתי, יש לה. אישה נאה, תראה איזה נאי, רבנו, תראה איזה פנים. וכלים, רבנו? איזה כלי. אתה צריך כלי בראש, פטיש, יא משוגע. לכן, בן אתן, קחו את השיעור הזה לחיים. רוני, בחרנו נכון את השיעור בסוף? צור, מה אתה אומר?
יש פה כאלה אומרים, איפה היה לפני בשיעור הזה? יש פה שיעורים, איפה היית לפני שאני אשתבח שמור לעד? איפה היית? אבל בסדר, תורה היא ללמוד, ולמדנו אותה היום ביחד. איך היה השיעור בנות, נשים? כן? התחזקנו קצת? יופי. רוני, תודה שהבאת אותי. צחי, תודה שהערכת אותי. אני קודם כל רוצה להגיד לך ש... אני שמח בשבילך. אני שמח בשבילך, קודם כל שיש לך את רוני לצדך. אני חושב שזו זכות גדולה שמי שמכיר אותו וחבר איתו, יודע כמה זו זכות, ואפילו זכות גדולה בחיים שיש אחד כזה לצדך. שנית, אתה עברת נס משמיים. סיפרתי את זה בטירת הקרמל, ואנשים לא האמינו. שילדה נופלת לתוך בריכה במשך דקות ארוכות. ארבע וחצי? ארבע וחצי דקות בתוך המים. יוצאת מנופחת, והיום ראיתי אותה, אין אפילו סימן אחד שהיא הייתה בבריכה יותר מ-10 שניות. והנס הזה זה נס משמיים. וודאי לי ב-100% שעברת את זה בגלל אמונה, בגלל הצדקות שיש בך, בגלל הלב הטוב שיש בך. אתה יודע, לא לחינם הלך הזרזיר אצל העורב, שהוא מין ממינו. שרוני הייתה לו התלבטות להיכנס או לא להיכנס לזה, הייתי איתו בשיחות. אבל הוא קיבל החלטה אמיצה ואמר לי שההחלטה הייתה רק על פי דבר אחד. לא המספרים והמקומות. האיש שבו הוא בחר. ואנשים טובים, יותר טובים ממקומות טובים. כי מה שעושה את הטיול, הטיול שמח, זה לא המקומות, זה אנשים. אתה יכול להיות פה ביער, בדימונה, ואתה מרגיש בתאילנד. יש כנסו לתאילנד ובא להם לעוף לאיזה יער בדימונה. כי תלוי מי האנשים, לא המקום. ואני מאחל לכם רבת הצלחה. שבעזרת השם, תעשו ותצליחו. שתגדילו ביחד תורה ותאדירו, ושיהיה לכם שפע רוחני וגשמי גם יחד, ותהיה לכם עשירות גדולה ברוחני, בגשמי ביחד. איך אומר חבדניקים? ברוחניות ובגשמיות. שיהיה לכם שפע גדול מאוד, והקדוש ברוך הוא ישפיע לכם רק טוב, והבית הזה יהיה דירה נאה, תהיה בו וישנה בה, אישה נאה, ותמיד תהיה לכם פה, יהיו לכם פה כלים נעים. ורוני הקדוש ברוך הוא יברך אותך, שבעזרת השם תהיה לך דירה נאה, אישה נאה, כלים נעים, כי לב נאה ופנים נאות, ונתינה נאה יש לך. וזה שיושב משמאלך, הקושקושון הזה, יש לו גם משתבח שמולד, הכל נאה. מגיע לכולם, לנתן פה, לצור, לרוני, לצחי, אני לא מכיר פה את כל השמות. למתוק הזה שכל הזמן מלווה אותנו, נהג חתונות של צור, השתבח. מתוק, הודה לך, לא ויתר, שיעור אחרון בדימונה לא הייתם. לקח אותי, אמר לי, בלילה, לא, אתה תוכל, הלכנו, חיפשנו עד מקום, הלכנו למקום האחרון שאולי היה פתוח, היה סגור, אמר לי, רב, אני מה זה מצטער? אולי נחפש עוד, אמרתי לו, כפרה עליך, אם נחפש עוד, אני אגיע בבוקר הביתה. תן לי לחזור, השתבח שמולד. היה לי... תענו גדול איתכם, באמת, זה שיעור חשוב. אולי לחלקכם זה היה כזה, וואי מה, אתה באת לי עכשיו, עברתי את זה, אבל זה דווקא לאלה שהולכים לעבור את זה עם הילדים שלהם. תחנכו את השיעור הזה לילדים שלכם. שהם ילמדו את זה. שיפה ויפה זה לא העיקר. של תוחכם ותחמן, קומבינטור זה לא העיקר. הרכב שלו בחניה המרשים זה לא העיקר. הצורת לבוש או הכמות לייקים שיש לה, או העוקבים, זה לא העיקר. גם העקב, זה לא העיקר. הבן אדם שבפנים. המידות. זה הכלים הנעים. מקווה שהתחזקנו. אמרתי לכם, דימונה זה קור, השתבח שם עולם. התחזקנו בנות? כן? אתם לפני חתונה? יש זמן.
אבל אחרי השיעור הזה הבנו יותר או... כן? השתבח שם הולד. השתבח שם הולד. דימונה ברוכים תהיו. השיעור הזה כולו מוקדש להצלחת הבית הזה. משפחת זנתי. ורוני, לך אני מאחל. לך לאוהביך ואהוביך. יש שני סוגי אוהביך, אלה שאוהבים אותך, ואהוביך אלה שאתה אוהב. אני מאחל לך להם שיהיה לכם רק טוב בחיים. צור, שתמיד תהיה כזה מתוק. כזה צור כזה. צור משלו. השתבח שם הולד. אתה יודע, שאני רואה אתכם ביחד ככה, אני אומר, טוב, תראה, זבוב הולך לאיפה שיש. השתבח שם הולד. אבל פרפר הולך לאיפה שנמצא רוני. כי פרפר אוהב פרחים יפים. רוני פרח יפה. אבל פרח, פרח. אין פה רד יוסף שלא יכתפו אותך אחרי השיעור, רוני. קהל קדוש ברוכים תהיו רבי חנניה בן הקשיא אומר הצעה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא עם תורה המצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.